אנחנו הולכים לצלול בזאב הים, ספינה צבאית, הקרקעית ב-32 מטר, צלילה עמוקה, מסתורית, יפהפייה. אנחנו נשתמש בסימנים כדי לתקשר. אם יש איזושהי בעיה, אנחנו מסמנים ככה ולפנות למה הבעיה. לכל דבר יש פתרון מתחת למים. תארי לי את התחושה שאת מרגישה. זה ספורט שמתנהלת בעולם חדש, עולם לא של בני אדם. יש הרגשה שאין לה חסר משקל, כמו שאנחנו בחלל, ורוגע מאוד דומה ליוגה, ככה נשימות עמוקות. מה מיוחד בצלילה בישראל? וואו, צלילה בישראל ממש מיוחדת. יש לנו גם את ים סוף באילת, את החלק הקטן הזה, אבל היא נהדרת. ומבחינת החי, הצומח, האלמוגים, הצבעים, הדגים שרואים שם מאוד מיוחדים. אין את זה בכל העולם. מה ההבדל בין הים התיכון לים האדום? אז ההבדלים בין ים סוף וים תיכון משמעותיים. ים סוף היא כמו בריכת שחייה, ובים תיכון היא קצת יותר אתגרי, הרבה יותר אקשן. בעצם צלילה זה ספורט בשביל הרפתקנים, adventurers, וכדי להיות צוללן טוב, זה לוקח קצת זמן, אבל זה חבל על הזמן שמרגישים בנוח עם הכל. הרגשת הסיפור. כן.